שלום לכם וערב טוב. בשעה שהמתיחות בין הממשל האמריקני לממשלת ישראל רק עולה, הנשיא ביידן וראש הממשלה נתניהו דיברו הערב אחרי יותר מחודש של נתק בין השניים. במקביל, משלחת ישראלית נחתה הערב בקטר, ושם בשיחות שמתקיימות ממש עכשיו ינסו הערב להאיץ את המשא ומתן בדרך לקידום עסקה. מיד נהיה עם הצהרת דובר צה"ל שידבר בין היתר על המבצע הלילי בבית החולים שיפה, שבו חוסל ראש מנהלת המבצעים של חמאס. אבל עוד קודם, בפשיטה על בית החולים בעזה נפל לפנות בוקר סמל ראשון מתן וינוגרדוב, בן 20 מירושלים, לוחם בחטיבת הנחל. יהי זכרו ברוך. פותחים עכשיו איתך גילי כהן עם השיחות שהחלו בקטר ועם ההצעה שישראל מניחה שם על השולחן. נכון, מאיה, למעשה המשא ומתן לעסקת חטופים החלה הערב בפגישות רשמיות של ראש המוסד בקטר. זה התחיל בארוחת iftar שמציינת את סיום הצום היום, ותמשיך בפגישות של ראש המוסד לאורך כל הלילה, אולי גם מחר בבוקר, כשההצעה הישראלית שמונחת על השולחן מדברת על 6 שבועות של הפסקת אש, 42 ימים, עבור שחרורם של 40 חטופים. התוכנית היא שדרגי עבודה של משא ומתן יישארו בקטר כל התקופה הזו, וזה הולך להיות ימים ארוכים של משא ומתן. ראש המוסד כנראה יחזור עוד קודם לכן ארצה, אבל בשורה התחתונה גורמים בכירים שמעורבים במשא ומתן מבקשים להבהיר, זה הולך להיות מום קשה, ארוך, ימים ארוכים של משא ומתן. כשמרחף מעל כל העניין הזה סוגיית המנדט של הצוות הישראלי, כאשר בכירים במערכת הביטחון עבדו מאוד קשה כדי לקבל את המנדט הזה לצוות שנושא ונותן ממש החל משעה זו בקטר. לראיה, הדברים שאמר האלוף במילואים ניצן אלון לחברי הקבינט במהלך הלילה, הוא אמר להם כך: אם אתם לא נותנים מנדט, יש פה פספוס הזדמנות. היו כאלה שאפילו חשבו שאין טעם לטוס בכלל לקטר אם אין מנדט לצוות. מי שלא טס לקטר הוא ראש השב"כ רונן בר, שנשאר בארץ לא רק בגלל הפעילות בשיפה ולא רק בגלל הרמדאן ויתר ההתראות, אלא גם מעצם העובדה שהשיחות כרגע עוד לא בשלב קונקרטי, כך אני מבינה. אם תהיה התקדמות במשא ומתן ואם דברים יבשילו ממש, אזי גם הוא יהיה מעורב. ורק ניתן את תגובת דובר צה"ל שהם לא מתייחסים לנאמר בדיוני קבינט. תודה רבה לך גילי. דיברת על המנדט, אז סולימאן מסוודה, עכשיו אנחנו אליך, שבסופו של דבר המשלחת המקצועית שנמצאת בקטר הייתה רוצה מנדט רחב יותר ממה שקיבלו. נכון לגמרי, וחלקים בדרג המקצועי בהמשך למה שגילי אמרה, וגם בדרג המדיני אגב, ביקשו מנדט מורחב הרבה יותר מזה שניתן. בסופו של דבר הם סורבו, אבל חשוב להדגיש כאן מאיה, גורמים המעורים בפרטים אומרים לנו, המנדט שניתן כרגע הוא מספק בשלב הזה של המשא ומתן. לפנינו משא ומתן מורכב וארוך, ואם יהיה צורך בהרחבתו נעשה את זה, אין שום בעיה עם הדבר הזה, כך מדגישים אותם גורמים שמעורים במשא ומתן. ובאותן שיחות שהתקיימו הערב ובכלל בתקופה הקרובה, מאיה, יש 2 דרישות של חמאס שהן למעשה מאוד קשות מבחינת ישראל, וצריכו להגיע כאן לפשרה או איזשהו פתרון בעניין הזה. קודם כל, חמאס דורש לקבוע את זהותם של האסירים שהשתחררו, כל אחד בשם. חמאס כבר רוצה לקבוע את השם של כל אחד, עדיין לא הוגשה להבנתי רשימת שמות. מניח שהדבר הזה יעשה בהמשך, אולי אפילו הערב בבירת קטר דוחה. והדבר השני הלא פחות בעייתי ואולי אפילו יותר בעייתי, מאיה, זה ביטול לגמרי של ביטור הרצועה. חמאס רוצה מעבר חופשי לגמרי של התושבים מהדרום לצפון. הדבר הזה ישראל לא מוכנה. שמענו גם את הדברים שאמר ראש הממשלה קודם בהקשר הזה. כך או כך, אלה 2 הדרישות הבעייתיות של חמאס. אם יהיה תשובה אליהן, אז אנחנו בדרך לעסקה, ולהבנתי הדבר הכי קשה כאן זה עניין צפון הרצועה. יצטרכו להגיע לתשובה. תודה רבה סולימאן. אחרי חודש של נתק, ראש הממשלה נתניהו דיבר עם נשיא ארצות הברית ביידן. בסוף השיחה אמר נתניהו שהסיוע לעזה עליו דיברו השניים הוא הכרחי כדי לחסל את חמאס ולשחרר את החטופים. שוחחתי הערב עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. דיברנו על ההתפתחויות האחרונות במלחמה, לרבות המחויבות של ישראל להשיג את כל מטרות המלחמה. חיסול החמאס, שחרור כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהווה יותר איום על ישראל. תוך כדי מתן הסיוע ההומניטרי ההכרחי שמסייע להשיג את המטרות הללו.
גילי, חוזרים אלייך עם הפרטים שעולים בשיחה הזאת. נכון, גורמים שמעורים בתוכן השיחה מתארים אותה כשיחה עניינית, קשה באופן יחסי, היו שיחות יותר קשות לנשיא ביידן ולראש הממשלה נתניהו, אבל הם אומרים שהיא הייתה קורקטית. בין היתר, מכיוון שמרכיב משמעותי בשיחה, כך אני מבינה, היה הצורך להתקדם ולהאיץ מצד הממשל האמריקני את ראש הממשלה נתניהו בעסקה, בקידום המשא ומתן שמתרחש בשעות אלו בקטר. בכירים אמריקנים הבהירו בשיחות עם גורמים ישראלים, יש צורך להתקדם לעסקה, כי בארצות הברית סבורים שעסקה כזאת תביא לעוד שורה של השלכות חיוביות לאזור. לדוגמה, תביא לשינוי בעימות של חיזבאללה, תאפשר למתווך האמריקני עמוס הוכשטיין אולי לסגור עסקה בהיבט הזה, גם תמתן את הפעילות של החות'ים שמאיימת על האמריקנים באופן כללי באזור. בשורה התחתונה, מרכיב משמעותי בשיחה היה גם הקידום של עסקת חטופים, כאשר בקהילה הבינלאומית בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, מותחים ביקורת על נתניהו ואומרים שנתניהו למעשה לא עוזר להם, לקהילה הבינלאומית, אל מול הביקורת שהם סופגים, ואומרים אל תהיה מושפע משיקולים פוליטיים. היום שמענו גם את התגובה של נתניהו שאומר שהם בעצמם מושפעים משיקולים פוליטיים משל עצמם, קרי הבחירות בארצות הברית.